כן. אז בעצם היום אני לא אדבר על אינטגרל מחזורי, ואני לא אדבר על שטחים, ואני לא אדבר על נפחים, אני נטו אדבר על אינטגרלים, כאילו איך פותרים אותם ואיזה אינטגרלים יש. בעצם יש את האינטגרלים המיידיים, בתוכם אני גם אוסיף תבניות שכדאי לזכור, בנוסף למה שיש לכם בדרך כלל בדף הנוסחאות. נדבר על אינטגרציה בחלקים, U ו-V. אין דבר כזה ניסוי וטעייה. כן, יש דרך לדעת את מי כדאי להגדיר להיות U ואת מי כדאי להיות V. יש כל מיני ראשי תיבות וזה, אז אנחנו ככה נדבר על זה. הצבה של T, מתי משתמשים? בגדול יש 3 מקרים שבהם נבחר להשתמש בהצבה של T. שברים חלקיים, זה גם כן מתפרק ל3 מקרים שבהכרח אחד מהם יתאים לנו, והצבה אוניברסלית טריגונומטרית, נדיר שזה קורה אבל מדובר במקרים שיש לנו ביטויים טריגונומטריים, ושיטת הצבה הרגילה זה כאילו הצבה מאוד ספציפית שמציבים את טנגנס x להיות שווה ל-t ואז כל העסק מסתדר. וזהו, אז בואו נתחיל, זה יהיה מעט טכני בכמה דקות הראשונות ואז אני אתחיל. ואז זה ממש דוגמאות ועניינים. מיידיים. אז כמובן אינטגרל של מספר זה מספר x, כן? אינטגרל של a. אני לא אכנס לכל איך המציאו את האינטגרל, מאיפה זה הגיע, גבול רימן, כן? אבל גם לא צריך את זה בשביל לפתור את התרגילים במבחן, כי כל התרגילים במבחן בנושא אינטגרלים הם טכניים, שזה פשוט לחשב אינטגרל. אוקיי, אינטגרל של x בחזקת a dx, ax ב a, רגע, לא, זה נגזרת. כמובן, כאשר a הוא לא -1, כי אז זה פשוט ln x. טוב, מעכשיו זה נטו תבניות שכדאי שנכיר. אוקיי, אם יש לנו נגזרת חלקי הפונקציה המקורית, ln בערך מוחלט של הפונקציה המקורית, כי במקרה והפונקציה המקורית היא לא פונקציה חיובית. במילים אחרות, מה זה אומר פונקציה שהיא לא חיובית? שכל ערכי ה-y שלה שליליים, כלומר, נגיד ציר xy, נגיד הפונקציה נראית ככה, היא שלילית, כל ערכי ה-y שלה שליליים, אז מפעילים על זה ערך מוחלט, מהסיבה שהתחום הגדרה שלן צריך להיות גדול מ-0. אם יש לנו מקרה של נגזרת של f כפול e ב-f, e ב-f, אם יש לנו פונקציה כפול הנגזרת שלה, אז זה חצי הפונקציה בריבוע. אתם לא חייבים לזכור את זה בעל פה, זה פשוט חוסך המון זמן במבחן. מאשר לעשות עכשיו שיטת ההצבה. כן, נגזרת פנימית חלקי פעמיים שורש הפונקציה, שווה לשורש הפונקציה פשוט. לרוב כשתתקלו בזה לא יהיה פה את השתיים, ואז כאילו אתם תכפלו ותחלקו בשתיים, וזה ממש יהיה בילד, כי זאת תבנית נורא נפוצה שנתקלים בה, ואז מה סטודנטים עושים בדרך כלל? עושים שיטת ההצבה, כי הם רואים שיש פה משחק בין פונקציה לנגזרת, מיותר, תבנית ידועה. אז הרעיון הוא שיש לנו אינטגרל בין איזשהו u ל-v תג, כן, לאחת הפונקציות אני קוראת u ולשנייה v תג, והתוצאה זה u כפול v פחות אינטגרל של u תג כפול v. שימו לב ש-v תג, אז באמת הרבה פעמים זה כשיש לנו פונקציה כפול פונקציה, לצורך הדוגמה x בריבוע, ln x נגיד, שיהיה קליל. עכשיו, לפני שאני אגש לזה, הרבה פעמים אנחנו לא נראה את הפונקציה השנייה. כלומר, לעתים
לא נראה שתי פונקציות, אלא פונקציה אחת שלא ברור איך עושים לה אינטגרל, למשל אינטגרל של ln x, למשל אינטגרל של ארקטנגנס x, אינטגרל של ארק סינוס x, כל מיני כאלה. זאת אומרת, זה פונקציות שאנחנו לא יודעים לעשות להן אינטגרל, והנה הן מופיעות, וצריך לחשב. במצבים כאלה אנחנו מניחים שהפונקציה השנייה היא מה? במצבים כאלה נניח שהפונקציה השנייה היא 1. יעני למשל 1 כפול ln x. כן, ואז ln יהיה u, ו1 יהיה v תג. ואז כשפותרים את זה אפשר לגשת, להגיד u שווה ln x, u תג 1 חלקי x, v תג הוא 1. אוקיי, v תג x בריבוע, x בריבוע פעם היה. מה האינטגרל של x בריבוע? חצי x חצי בשלישית. לא, שלישי. שליש אוקיי. x בשליש כפול x. חלקי 3. כן. אז x בשלישית חלקי 3 ln x פחות אינטגרל. נכון? זה כפול זה, פחות אינטגרל של זה כפול זה. ה-x פה מצטמצם מה-x פה, נשאר לנו x בריבוע. הצבת t. אז לי בגדול עולים שלושה מקרים שבהם נעשה שיטת ההצבה. אז המקרה שבדרך כלל סטודנטים זוכרים זה כאשר יש פונקציה ונגזרת שלה. נשים לב שהנגזרת מופיעה פעם אחת. מקרה נוסף, ריבוי שורשים שונים. סתם נגיד יש לנו אינטגרל של x בחמישית x חלקי שורש x ועוד שורש שלישי של x. במצב כזה זה לא כזה מתאים, אנחנו נבחר את x להיות איזשהו t בחזקה שככה, או ש-t יהיה שווה לשורש של, איך אני אסביר? נגיד יש לי כאן 2, 3, 5, מכנה משותף של 2, 3 ו-5 זה מה? מה המכנה המשותף של 2, 3 ו-5? 30. נכון. אז אפשר למשל לבחור את x שיהיה t בחזקת 30, ואז כשנציב אנחנו נקבל פולינומים ולא שורשים, ואז התרגיל יהיה יותר חביב. עזבו את זה שבמונה החזקה תהיה גבוהה יותר, צריך לעשות חילוק ארוך, אבל כבר המעבר משורשים לפולינומים מקל עלינו את החיים, ואנחנו עוברים לשיקול הדעת הבא שכדאי לנו לשקול. אז כשיש ריבוי שורשים, אז אנחנו נבחר את x להיות שווה t בחזקת הגורם המשותף. ושלוש ואחרון, ביטוי מעצבן שלא ברור איך להיפטר ממנו או שהוא חוזר על עצמו.
מה הכוונה? נגיד איזשהו מבחן, הייתה שאלה בסגנון של 1 חלקי. בואו למשל נעשה את האינטגרל כמו מקודם, e של שורש x dx. טוב, דעתכם, מה כדאי לעשות? כאילו מה להגדיר, מה לעשות? להגדיר את שורש x כ-t. t, אז t שווה לשורש x. העניין הוא שעכשיו שהפונקציה תלויה ב-t'ים, אני חייבת ש-dx גם יהפוך ל-dt. אני לא יכולה להחליף אותם ראש בראש. קורה איזשהו תהליך. אוקיי, עכשיו בגדול פשוט מחליפים את dx 2 שורש x ומקבלים 2 שורש x dt שווה dx. אבל באופן כללי אתם יכולים פשוט לזכור את זה, כן? כאילו... ולכן אפשר כבר להגיד 2t dt dx. אז קיבלנו אינטגרל e ב-t כפול פעמיים t, נכון? dt. אחלה. אני אוציא את השתיים החוצה, הוא לא כזה מעניין כרגע. יש לנו אינטגרל של et כפול t dt. זה לא מיידי. שיטת ההצבה לא מתאימה. פה אין לי כאן משחק של פונקציה והנגזרת שלה. אין לי פה איזשהו ביטוי מעצבן שחוזר על עצמו. e ב-t זה משהו שהוא נחשב פשוט. t זה גם משהו שהוא נחשב פשוט. אין לי כאן ריבוי שורשים, זה אומר שאני לא אפתור את זה עם שיטת ההצבה. מיידי זה לא. איזה עוד שיטות למדנו? אינטגרציה בחלקים. אז t זה כאילו פולינום, וה-e ב-t זה. אז באמת יש לי כאן שתי פונקציות, כן? משתי משפחות, והפולינום מגיע קודם בסדר קדימויות, אז אני אבחר את t להיות u. עוקבים? את יכולה באמת לחזור על השלבים שעשית עד עכשיו? כן, זה האינטגרל, שורש x, אני מזכירה שהנגזרת של שורש x זה 1 חלקי פעמיים שורש x, ואני לא יכולה לכפול ולחלק ב-x'ים רק במספרים, ולכן, קודם לכן אמרתי שאם החזקה פה הייתה פולינום ממעלה ראשונה, זה לא היה בעיה, כי היינו כופלים ומחלקים בנגזרת ששווה למספר בלבד, וזה היה מיידי וזה היה נגמר. אבל מאחר וזה לא המקרה ויש לנו פונקציה שהיא מורכבת יותר מפולינום ממעלה ראשונה, אנחנו נגדיר אותה להיות t. הגדרנו את זה להיות t, אבל אחרי שמחליפים את זה ב-t, מה קורה עם dx? למה הוא הופך? מה עושים? גוזרים את שני האגפים, כן? dt, כן? דיפרנציאל, שזה נגזרת, עבור פונקציות במשתנה יחיד, ואנחנו מתעסקים באינפי אחד רק בפונקציות עם משתנה יחיד, אז דיפרנציאל מבחינתנו עד סוף הקורס הזה זה שקול למילה נגזרת. באינפי 2 כבר יש לזה הגדרה יותר. בכל מקרה, גזרנו את שני האגפים, נגזרת לפי t זה 1, נגזרת לפי x זה 1 חלקי פעמיים שורש x, גזרנו את שני הצדדים ואנחנו מבודדים את dx, מזכירה שהמטרה זה אינטגרל של ארק קוסינוס x בחזקת 5 כפול שורש של 1 פחות x בריבוע. טוב, אני רק אזכיר, ככה לכל מי שלא r קוסינוס x, הנגזרת שלו זה 1 חלקי שורש 1 פחות x בריבוע. כמובן כפול נגזרת פנימית, אבל הנגזרת הפנימית פה זה 1, לא קריטי. טוב, לא רגע, מינוס. רגיל זה ארק סינוס, כאילו זה הנגזרת עכשיו שכתבתי זה של ארק סינוס, ושל ארק קוסינוס זה אותו דבר, פשוט עם מינוס לפני. מחילה. תיקנתי. אוקיי, אז בואו נבין מה מומי. יש לי כאן פונקציה, ויש לי את הנגזרת שלה. הנגזרת מופיעה בדיוק פעם אחת, פלוס מינוס זה לא קריטי, תמיד אפשר לכפול ולחלק במינוס. ואנחנו רואים שהנגזרת מופיעה בדיוק פעם אחת. למה ציינתי בכלל את הדבר הזה שהיא צריכה להופיע פעם אחת? העניין הוא הרי כשאנחנו מחליפים
את dx ב-1 חלקי הנגזרת של הפונקציה dt, בעצם מה קורה? כשאני מבצעת את ההחלפה זה מצטמצם. אוקיי? למשל בתרגיל הקודם לא היה איזשהו צמצום, כי הצלחנו לתאר הכל באמצעות t. אבל מה קורה אם אני לא מצליחה? אז יהיה לי צמצום. אתם תראו את זה קורה. אוקיי. אז בואו נתחיל. את מי נגדיר להיות t? כשמדובר... עכשיו, כשאנחנו משתמשים בהצבה, אנחנו מקבלים 1 חלקי t בחמישית שורש 1 מינוס x בריבוע, ואז במקום dx יש לנו מינוס שורש 1 מינוס x בריבוע dt, אף, קיבלנו אינטגרל של 1 חלקי t בחמישית dt, יש שיגידו שזה אינטגרל מיידי, t במינוס 5 dt. העברתי את זה ללמעלה כדי שיהיה לנו קל לראות שזה יהיה מהקלאסיקה של x בחזקת n dx, כן, x בחזקת n פלוס 1 חלקי n פלוס 1 ועוד c. אז זה בדיוק אותו רעיון. אז פה אנחנו נקבל t בחזקת מינוס 5 ועוד 1, כמה זה? -4. יצא, תודה, חלקי מינוס 4 ועוד c. הפעם בגלל ההערה שהערת מקודם אני דווקא אחזיר ל-x'ים שיהיה, אז אני רגע קודם אולי אסדר את זה קצת. אגב, לאן נעלם המינוס? אחרי שצמצמנו, כאילו, אני רואה שהיה שם מינוס. רגע, יש מצב, אתה צודק מאוד, טיק טיק, והצלת אותנו פה יעני מינוס מינוס, זה יהפוך לפלוס, פלוס. מה אומר? סבבה. טוב, אז יש לנו רבע כפול 1 חלקי r קוסינוס x ברביעית ועוד c. טיל. טוב. זהו, זה היה זה. רגיל חמוד. עכשיו אני רוצה לעבור שברים חלקיים. אוקיי. מתי אני בכלל מתחיל לחשוב על שברים חלקיים? אז כאשר נתון אינטגרל של פולינום חלקי פולינום, ראשית נוודא שהחזקה במכנה גדולה, גדולה, לא שווה, כן? גדולה ממש, גדולה מהחזקה במונה. אחרת נעשה חילוק ארוך. עשינו חילוק ארוך בשיעור הראשון הסמסטר, אם אני לא טועה, או ששלחתי לכם את זה בקובץ רענון של אינפי 1, אני כבר לא זוכרת. זה בדיוק הסיבה למה. לאחר מכן, חלוקה למקרים. 1, המונה בפוטנציאל להיות הנגזרת של המכנה, ואז מה הכוונה בפוטנציאל? סתם זורקת. נגיד יש לי נגיד יש לי x חלקי x בריבוע ועוד 3. אנחנו רואים שאם נכפול כאן ב2 ונחלק ב2, כן, מותר לכפול ולחלק במספרים,
המונה יהפוך להיות הנגזרת של המכנה, ואז זה מיידי, זה לן של המכנה. אז התשובה היא חצי לן בלה בלה ועוד C. אוקיי, זה למשל דוגמה. 2. אם 1 זה לא המקרה, טוב, אז אנחנו מסתכלים ואנחנו אומרים ככה. דבר ראשון, כשיש לי פולינום חלקי פולינום, נוודא שהחזקה במכנה גדולה מהחזקה במונה. נניח והייתי פותחת סוגריים, הייתי מגיעה ל-x בשלישית, לכל היותר, למעלה x בריבוע לכל היותר, הכל טוב, אין צורך בחילוק ארוך. אוקיי, סבבה. מה עכשיו? מתחילים. האם המכנה בכלל פריק? אוקיי, אנחנו רואים שכבר יש לי כאן פירוק כאילו אנחנו רואים שכבר יש שני גורמים, זה אומר שזה די נפל, ואנחנו אומרים טוב, האם המכנה פריק? אז בואו נראה מה הרעיון. אמרנו, אם המכנה פריק, אז נפרק למספר שברים כתלות במספר הגורמים בפירוק. אני רק רוצה רגע לבדוק האם הדבר הזה מתפרק? 2 כאילו, x ועוד 2 בריבוע. לא, נכון? 1, 2, 4, זה לא מתפרק. לא, לא, לא. סבבה. יופי, אז זה לא ממשיך להתפרק, אז אני עושה רק שני שברים. אם זה היה מתפרק, הייתי ממשיכה לעוד. שימו לב שאני פה נטולת אינטגרל, אני רק רוצה לסדר את זה, ואז לחזור לאינטגרל. במונה, בואו נראה מה רשמנו. אם המכנה פריק, אז נפרק למספר שברים כתלות במספר הגורמים. אוקיי. במכנה של כל שבר נעתיק את אחד הגורמים, עשינו, ובמונה נכתוב פולינום כללי ממעלה אחת פחות. מה זה פולינום כללי? נגיד אם עכשיו אני רוצה להסביר למישהו בכיתה ז' מה זה פולינום ממעלה שנייה. אז אני אומרת לו משהו עם x בריבוע ועוד משהו עם x ועוד דבר חופשי, נכון? מין צורה כללית כזו. אבל אנחנו למדנו שעם הזמן, אם אני סתם רוצה לכתוב משהו, אז אני יכולה לזרוק אות באנגלית. ולהגיד, פולינום ממעלה שנייה זה כמו להגיד ax בריבוע ועוד bx ועוד c. אם אני רוצה לתאר לילד בכיתה ז' מה זה פולינום ממעלה ראשונה, אני יכולה להגיד לו מה זה bx ועוד c. ואם אני רוצה לתאר איבר חופשי, אני סתם זורקת אות כלשהי באנגלית. טוב, אז אם x ועוד 5 זה פולינום ממעלה 1, ואני רוצה פולינום ממעלה 1 פחות במונה, אז אני אקח פולינום ממעלה 0. סתם באופן שרירותי בחרתי את C, כן? כל אות שאתם אוהבים תיקחו. טוב, פה יש לי פולינום ממעלה 2. אני צריכה פולינום ממעלה 1 פחות, כלומר ממעלה 1. אז נגיד AX ועוד B. שימו לב, אני לא יכולה להשתמש ב-C עוד הפעם, כן? כי זה לא אותו... ממש לא סיימנו, אני לא יכולה להחזיר את זה חזרה כי יש בזה פרמטרים. אני צריכה למצוא אותם קודם, ורק אז אני אקבל אינטגרל עם איזה שהם שני שברים. כן, אני אוכל לפצל את זה לשני אינטגרלים, כך שכל אינטגרל הוא יותר קל. קצת מזכיר את הקונספט של תכנות, נכון? שאנחנו כל הזמן רוצים לקחת בעיה ולפרק אותה לתתי בעיות קלות יותר. אז איך אנחנו עושים את זה? אנחנו יכולים לעשות בצד ימין מה שנקרא שכחתי איך זה נקרא, מכנה משותף. C, x בריבוע ועוד 2x ועוד 4 ועוד x ועוד 5 כפול ax ועוד b חלקי אותו המכנה. כאשר יש לי שני שברים עם אותו מכנה, אפשר פשוט להשוות בין המונים. עוד מעט נמצא את כל ה-ABC האלה. אפשר לפתוח סוגריים. אני רוצה לפתוח סוגריים ולסדר תוך כדי. אם זה יהיה too much תגידו ואני אוסיף שלב. המטרה שלי זה כאילו לפתוח סוגריים ותוך כדי לסדר כמקדמים של x בריבוע
מקדמים של x וחופשיים. אז לצורך הדוגמה, אם הייתי פותחת את כל הסוגריים, אז הייתי רואה שיש לי רק שני מקדמים ל-x בריבוע, שזה a ו-c. אם הייתי פותחת את כל הסוגריים, הייתי רואה שעבור המקדם x יש לי את שני c, יש לי את b, ויש לי את 5a. ועכשיו החופשיים למיניהם, שזה 4c, ועוד 5b. אתם תמיד יכולים לבדוק את עצמכם, כן? כתוצאה של הפתיחת סוגריים אנחנו אמורים לקבל אז c יוצא 3, פצצה. ברגע שמוצאים את c אפשר להציב פה את ה3 הזה, למצוא את a, להציב פה את ה3 הזה, למצוא את b, או אולי להציב אותו כאן. ואז אנחנו מקבלים ש-a שלנו זה מינוס 2, ו-b שלנו זה 1. סך הכל, בשעה טובה ומוצלחת, אנחנו אומרים טוב. אז במקום כל האינטגרל שהיה לנו בהתחלה, אנחנו עושים אינטגרל מינוס 2, 1. אחלה. מקבלים את האינטגרל הזה. האינטגרל הזה הרבה יותר קליל מהאינטגרל הקודם. בואו נראה, ניקח את החלק השני. אם נוציא מינוס החוצה, קבל 2x פחות 1 חלקי x בריבוע ועוד 2x ועוד 1 dx. גם פה אני רואה שיש לי פוטנציאל שהמונה יהיה הנגזרת של המכנה, נכון? כי כאילו מה שאני רוצה להגיד שבעצם בשלב זה הגענו עוד הפעם לפולינום חלקי פולינום, אבל 3 כבר לא רלוונטי, כי המכנה לא פריק. אז או שאני עושה השלמה לריבוע, או שיש לי פוטנציאל שהמונה יהיה הנגזרת של המכנה. 1 מופיע לפני 2, ולכן אני קודם מנסה את 1. זו הסיבה שכאן ישר הגעתי למיידי. גם פה יש לי פוטנציאל שהמונה יהיה הנגזרת של המכנה, כי מה הנגזרת של המכנה? מה לדעתכם הנגזרת של המכנה? של x בריבוע ועוד 2x ועוד 1? 2x פלוס 1, פלוס 2. תצא, אז אני יכולה להוסיף 3 ולהחסיר 3 ולקבל מינוס אינטגרל 2x ועוד 2. זה היה אבל פלוס 4, לא? לא הבנתי את השאלה. זה לא שאלה, אני מדברת כאילו מה שיש במכנה, אז זה כן. היה 4, לא? לא איך פלוס 1, זה היה פלוס 4. זה היה לא פלוס שזה 4? משנה, אבל... משנה לגמרי, משנה מאוד, את צודקת. אחלה. טוב. אז אנחנו רואים את זה ואנחנו רואים, מגניב, זה מיידי. המונה הוא הנגזרת של המכנה, 2x ועוד 2, אז אנחנו ישר אומרים שהדבר הזה זה לן של המכנה. נשאר לנו רק להתמודד עם האחרון. אז אני רוצה להפוך את המכנה למשהו בריבוע ועוד משהו בריבוע. זה הקונספט של השלמה לריבוע, כן? וגם לא נשכח שאינטגרל של x בריבוע ועוד מספר בריבוע זה ארקטנגנס. כן, נמצא לכם בדף הנוסחאות. אוקיי, אז נוריד את זה רגע קצת למטה והוציא. פשוט. אוקיי, אז איך אני מסדרת את זה כמשהו שתלוי ב-x'ים בריבוע ועוד מספר קבוע בריבוע? אני יכולה כך. משהו בריבוע, כאילו החזיר לי את זה בסופו של יום, ועוד מספר בריבוע, צריך איכשהו להחזיר את הדבר הזה. את ה-x בריבוע ועוד 2x ועוד 4.
אני רוצה להפוך את זה לזה. אני אומרת, טוב, בגלל שעם x'ים אני לא יכולה לשחק. אז אני חייבת להגיע ל-x בריבוע. זה אומר שכנראה כאן בריבוע היה לי x נקי בכפל המקוצר. עכשיו, כדי להגיע ל-2x בכפל מקוצר, x כפול משהו פה, כפול 2, יצא לי 2x. מה חסר לי בריבוע פה, בכפל המקוצר, כדי להגיע אחד. ל-2x? אחד. 1, יפה, יפה. עכשיו, נניח ואני משלימה, כן, אני אומרת, טוב, הדבר הזה שווה ל-x בריבוע ועוד 2x ועוד 1. אבל צריך להיות 4. זאת 2. אבל כבר יש לי 1. אוי, עוד 3. יפה. שורש 3, כאילו. יפה, יפה. זה בדיוק השאלת המשך, אבל אני רוצה שהריבוע של זה יהיה 3, ולכן זה יהיה שורש 3 פצצה. ואז, מעולה. טוב. כי אני לא רוצה פשוט להביא לכם את האינטגרל וזה, או לפחות שיהיה איזשהו משהו חשב, שטח. בטח. טוב. אז ככה, רוצים שנחשב את השטח שתחום בין כל הפונקציות האלו. עכשיו אם אני רגע אנסה לצייר, אז אני חושבת ש-y שווה 0, כולנו יודעים לסמן אותו. x שווה 2, x שווה 3, בואו נניח, למה? רגע. y שווה 0, x שווה 2 נניח, x שווה 3, נניח פה. אוקיי? זה כולנו יודעים, נכון? x שווה 2, x שווה 3, y שווה 0, ואז יש לנו כאן איזושהי פונקציה. עכשיו, עבור מספרים שבין 2 ל-3 היא חיובית, כלומר היא גדולה מ-0, זה אומר שאנחנו יכולים לצייר אותה מעל ציר ה-x, כלומר היא לא נמצאת מתחת, זה מה שהם... זאת אומרת, היא בהכרח ברביע הראשון, היא מתקבלת איזה שהם ערכים חיוביים, ובגלל שאין לי מושג איך היא נראית, אז אני עושה משהו כזה לא קריטי כרגע, אבל אני יודעת שהיא נמצאת איפשהו כאן, ורוצים את השטח שתחום, כלומר, רוצים את זה. איך מחשבים שטח של פונקציה, שזה משהו שעוד היינו עושים בבית ספר. אנחנו עושים אינטגרל של הפונקציה מהגבולות, כן? מ-2 ל-3. אוקיי, כאילו מ-2 ל-3 חשב לי את השטח שמתחת לגרף הפונקציה, אוטומטית הוא מבין שמדובר מעל ציר ה-x. בסדר? אם היינו גם מתחת לציר ה-x זה היה יותר מורכב, אבל כרגע ככה מחשבים. אז יש לנו אינטגרל מ-2 ל-3 של x בריבוע ועוד 1 חלקי x בשלישית מינוס 1. לצורך תרגול אחר כך בבית, אם למישהו היה קשוח הקונספט של התרגום, סליחה, של התרגיל, של השאלה, שפשוט יעשה פתור את האינטגרל הבא. ככה, בלי כלום כאן. טוב? טוב. אז בואו נתחיל לפתור את זה. יש לנו כאן פולינום חלקי פולינום. החזקה במכנה גדולה יותר. זה אומר שאנחנו בטוב, אפשר להתחיל לצלול. להאם המונה הוא נגזרת של המכנה, להאם המכנה פריק וכולי. עכשיו, במידה והמכנה פריק, אז אנחנו נעדיף להתחיל להיכנס לפריקות, כמו בדוגמה הקודמת טוב, x בשלישית, כן, זה דברים שאתם לא צריכים לזכור. אז כשיש לכם את הדבר הזה, כן, כאשר a זה x ו1 זה b, אז מה נקבל? אם אני במינוס, כמו במקרה שלנו, אז ניקח את כל האלה שלמטה, בסדר? אז נקבל x פחות 1, x בריבוע ועוד x ועוד 1. שוב, אם תשימו את זה במחשבון, מוד 5, 4, תקבלו error. אז אתם צריכים לדעת כפל מקוצר. חייבים לדעת כפל מקוצר. טוב. מדהים, ואנחנו מפרקים את זה.
אוקיי, אנחנו עוד אחד שווה ל-x בריבוע, כן, כפל בהצלבה. לי זה כמו העובדה שהמכנה לא פריק, אנחנו עושים ככה. נניח והמכנה כן היה פריק. בכל אופן הייתי עושה לפי השיטה של פירוק לשבבים חלקיים. המכנה לא? כן פריק. מי אמר שהוא לא? אם הוא לא היה פריק, לא היינו נמצאים פה עכשיו. כאילו בשלב. נכון, נכון, נכון. כן, כן, נכון, פריק. צודקת. מקדמים של x בריבוע יש לנו את a, ובפתיחת סוגריים יש לנו את b. חבל הייתי עושה בהפסקה, ויש לנו a מינוס b ועוד c. a מינוס c. תקנו אותי אם זה, כן, מקדמים של x. ליז, למה למעלה ב-x בריבוע ועוד 1 חלקי x בשלישית פחות 1? כאילו, למה אחר כך לא התייחסנו למכנה? למה לא התייחסנו למכנה? נכון, אחרי שהיינו עושות מכנה משותף, היינו מעיפות את המכנה, כי זה אותו מכנה, ואז כאילו משווים בין המונים. כן, אבל כי עשינו את זה בצד ימין, ובצד שמאל לא. המכנה המשותף הוא אותו מכנה משותף, זה כפול זה שווה לזה, אוקיי. כן? טוב. אז למה בתרגיל הקודם שהיה לנו את השתי ביטויים, במכפלה אחת אחרי, כאילו מול השנייה לא פיצלנו את זה ככה? כי פה, ב-x אני ועוד 5 באתי מפה, פה, בתרגיל שלנו, באתי מפה ישר לפה. כי זה מיותר להראות, יש את אותו מכנה, אז ניתן להשוות בין המונים. זאת אומרת, פה פשוט הסברתי לכם את הרציונל, למה אפשר לקחת את המונה ולהשוות אותו לכפל בהצלבה של זה. סבבה, אוקיי. אוקיי? בגלל זה, אתם יכולים לדלג על השלב הזה, הוא מיותר. סבבה. חזרתי, טוב. השוואת מקדמים, טיפה צבעים. שימו לב שהוספתי את האפס בצד שמאל, שיהיה קל לראות מה המקדם של x בצד שמאל. אז יש לנו a ועוד b ו-1. a מינוס b ועוד c שווה 0. a מינוס c שווה 1. אני רואה שבשלושתם יש a. אז אני אומר ש-b שווה ל-1 מינוס a, ואני אומר ש-c שווה ל-a מינוס 1, ואני אציב את זה פה. אז יש לי a מינוס 1 מינוס a, ועוד c שזה a מינוס 1, כל זה שווה 0. אז יש לי 3 פעמים a שווה 2, a שווה 2 שליש. אם a שווה 2 שליש, b שווה שליש, ואם a שווה 2 שליש פחות 1 זה מינוס. וחוזרים לענייננו. נו, תרד למטה. ואנחנו שמים במקום a 2 שליש, במקום b ו-c. טוב, אני אפרקת את זה לשני אינטגרלים ומעיפה את השליש האלה. אוקיי. מה האינטגרל של 1 חלקי x מינוס 1? כאשר המונה הוא הנגזרת של המכנה. לאן זה של לאן? x פחות 1. תצא בערך מוחלט, כן? כן, כן. פיקס, אז יש לנו פה. אוקיי, בנוגע ל-x מינוס 1 חלקי x בריבוע ועוד x ועוד 1, המכנה לא פריק. זה אומר, או שהמונה הוא הנגזרת של המכנה, או שאנחנו עושים השלמה לריבוע.
אבל השלמה לריבוע אנחנו נעשה רק אחרי שיישמנו לגמרי את הקונספט שהמונה הוא הנגזרת של המכנה. אני אומר שוב, אנחנו ניגש להשלמה לריבוע כאשר סיימנו עם הקטע שהמונה הוא הנגזרת של המכנה. אז אנחנו רואים יש פוטנציאל, אפשר לכפול ולחלק בשתיים. אז בואו נראה מה נקבל. ליז, את יכולה שיחזור למשפט? ניגש להשלמה בריבוע, מתי? אחרי שסיימת עם הקטע שהמונה הוא הנגזרת של המכנה, ואתה רואה שעדיין יש פוטנציאל, אז אתה תמשיך לממש אותו, עד שכבר לא יהיה אפשר. בסדר, תודה. רשמת לנו את השלבים באיזה חלק? כן, רשמתי 1, 2, 3, זה בדיוק השיפוט. זה ההוא, כן, סבבה. טוב, אז אנחנו נכפול ונחלק בשתיים, אנחנו מקבלים x ועוד חצי, שורש 3 חלקי 2, נקבל מינוס חצי, יאללה. איך עושים את הארקטנגנס? עושים 1 חלקי המספר, ארק טנגנס של הביטוי שתלוי ב-x חלקי המספר. כמובן שפה 2, 2 אפשר להעיף. סדר את זה קצת. מינוס 1 חלקי שורש 3. ארקטנגנס. 2x ועוד 1 חלקי שורש 3. סך הכל, יאללה, תשובה סופית. אז מה יש לנו בתשובה הסופית? 2/3 על הלן. ואז היה ועוד שליש, שכפלנו וחילקנו בשתיים, אז ועוד שישית. ליז, את יכולה? אני ארשום את הדוגמה. פרקו. אז אני אתחיל להסביר את הדוגמה. העניין הוא כזה. יש לי כאן, אני רוצה להגיד 3 גורמים, אבל מסתתרים לי כאן בעצם 5 גורמים. זאת אומרת, זה גורם ראשון, זה גורם שני, וזה גורם, כאילו x מינוס 1 זה גורם, אבל הוא בעצם מופיע 3 פעמים. כאילו, זה לא באמת פולינום ממעלה שלישית, כי הוא פריק, כן? זה בעצם x מינוס 1, x מינוס 1, x מינוס 1. אז זה פריק, אני לא יכולה לקרוא, כאילו התוצאה של זה היא פולינום ממעלה שלישית, אבל הוא פריק, אנחנו תמיד שואפים כאילו לפרק, עד שאי אפשר. אחרת זה לא נקרא פירוק לגורמים. אוקיי, אז יהיה לי כאן 5 גורמים. אני מתחילה לעשות 5 גורמים. שנייה, צריך קצת יותר מקום. גם לחזקה הזאת את אומרת שהוא פריק. כאילו, נכון. אוקיי. בסדר? זה אומר כן. שאני חוזרת ורוצה גם להגיד לכם מה אנחנו שמים פה. אז כאן יהיה לנו ax ועוד b, כאן יהיה לנו c. עכשיו פה במקור זה פולינום ממעלה ראשונה, זה גם כן מבחינתי פולינום ממעלה ראשונה, כאילו זה פירוק לגורמים, הגורמים כל אחד מהם זה פולינום ממעלה ראשונה, ולכן יהיה לי כאן נגיד d, e, f. אוקיי? עכשיו בואו נראה את הרגיל שהיה במבחן ונפתור. יש לנו אינטגרל של משהו ועוד כמה משואים, אגב, כמה מחוברים יהיו לי? 3. יפה. 1, 2, 3. אבל ליז, למה זה ממעלה ראשונה, ה-x מינוס 1 בריבוע? כאילו אם אני פותחת את זה, אז זה יוצא לי גורמים. x לא, בריבוע. לא, לא, לא. כל הזמן פירוק לגורמים. את מסתכלת על הגורם, על מה שמרכיב אותו.
הבנתי, ורק כשזה כאילו בצורה הכי פשוטה, אז אני יכולה להגיד איזה מעלה. כן, בדיוק, בסדר? אוקיי. כן. פריק. למשל את זה אני לא יכולה כבר לתאר כמשהו כפול משהו, זה כאילו הגורם הכי הכי קטן, ועליו אני יכולה להגיד שהוא ממעלה שנייה. אוקיי, נמשיך לענייננו, אז באמת פה יהיה לנו x ועוד אחת, x ועוד אחת בריבוע. זה היה ממש לפני שנה או שנתיים במבחן. אז יש לנו כאן a, b, c, מסכימים? כן. יופי, עושים השוואת, כאילו מתחילים לעשות את הקונספט של השוואת מקדמים, אז המכנה המקורי שווה טוב, בגלל שיש לנו כאן 3 גורמים, אז אולי אני אעט טיפה את הקצב ואני ארשום ממש במי אנחנו... בסדר? יש לי A. עד לפה שאלות? כן, אני לא רושמת את המכנים כי הם זהים מיותר. אני אסדר את זה עוד קצת לפני שאני יהפוך את זה לפני שאני אמיין לפי מקדמים. יאללה, עכשיו אני אסדר את זה לפי מקדמים. טוב, בריבוע יש לי את A ויש לי את B. מקדמים של X, יש לי פעמיים A, יש לי B, יש לי C. חופשיים. A, פשוט. וואי, זה ממש זורם, כי אז אפשר להשוות חופשי לחופשי. A שווה 2. A ועוד B שווה 1, כבר אפשר להגיד, כן, המקדמים של X בריבוע, למה רשמתי פה? אז המקדמים של X בריבוע זה A ועוד B ו-1, ואנחנו כבר יודעים ש-A שווה ל-2, אז למה B שווה? מינוס 1, נכון? 2 פחות 1. ואחרון חביב, יש לנו פעמיים A ועוד B ועוד C, שווה מינוס 3, אז פעמיים A, 2 כפול 2 ועוד B ועוד C שווה מינוס 3, אז יש לנו 4 פחות 1, 3 ועוד 3, C שווה מינוס 6. אוי. ואנחנו חוזרים לתרגיל. ומציבים את ה-A, B ו-C שלנו. אז A שלנו 2, B שלנו מינוס 1, מינוס 6. זה לא כזה משנה כי הכל כאן מיידי. אז נסתכל על זה כ-2 כפול אינטגרל של 1 חלקי X, מינוס אינטגרל של 1 חלקי X ועוד 1, מינוס 6, אינטגרל של X ועוד 1 בחזקת מינוס 2. נראה לי יהיה לכם יותר קל להסתכל על זה ככה. טוב, אז פה המונה הוא הנגזרת של המכנה, ln x. פה המונה הוא הנגזרת של המכנה, ln x ועוד 1. פה, זוכרים שאמרנו שאינטגרל של ax ועוד b בחזקת n, כאשר n שונה ממינוס 1, מחזיר לנו ax ועוד b בחזקת n פלוס 1 חלקי n פלוס 1. במקום לכפול מחלקים בפנימית ועוד c. אמרת שזה רק במצב שאין שונה מינוס אחד, נכון? לא שמעתי.
נכון, כשהחזקה טוב, שונה ממינוס 1, כי אז לן, כי אז נכון. אנחנו... אז נקבל בעצם x ועוד 1 בחזקת מינוס. קיצור, נקבל 1 חלקי x ועוד 1. אם אני לא טועה, אני צריכה לכפול במינוס. כן. פיקס, כי כאילו, כן, קלאסיקה, מוסיפים 1, ואז יש חזקה מינוס 1, וגם מחלקים בחזקה החדשה, אז בגלל זה יש לנו את המינוס, והחזרתי את זה חזרה. סך הכל פעמיים לן x מינוס לן x פלוס 1 פלוס 6 חלקי x ועוד 1 ועוד c. נגמר. טוב, בדקות שנשארו אני רוצה לדבר על הצבה אוניברסלית. טוב. רגע. מצאתי. ליס, תקן מסוים זה הזה שאמרתי עם השטח, או שאין קשר? התרגיל המסכם היה מה שעשינו עם השטח, אם כי לא באמת חישבנו בסוף את השטח, כן, כי... לא, אני מדבר על האינטגרל המסוים. כן, כן, עשינו ממש את כל הרמות, רמה של מבחן, נשאר לנו רק הצגה טריגונומטרית וזהו. סתם בשביל להבין, כי לא ראיתי את המסוים. ההבדל בין מסוים ללא מסוים? זה נטו שיש מספרים, גבולות. סבבה, מסוים מספרים פשוט. כן, בדיוק. הלא מסוים אנחנו מסיימים עם פלוס C, והמסוים אנחנו מסיימים כשאת הפתרון אנחנו רושמים כאילו את הגבולות, ואז מציבים ומקבלים בסוף תוצאה. אז נניח שקיבלת פה את האינטגרל הזה, אז את עכשיו צריכה להוסיף כאילו את שני המספרים ולחסר את הגבוה פחות הנמוך? כן, אני מציבה את הגבוה, פחות מציבה את הנמוך. ו-C אין לך בכלל. רגע, אני רק אציין שהגבוה והנמוך, אני מתכוונת לעליון ותחתון, כן? כי ערך כן, כן, העליון כן, גדול כן, מהם. כן. כן. לא, הבנתי אותך. בוודאי. טוב. תודה. טוב, יש לנו 7 דקות, בואו נדבר על טריגונומטרית אוניברסלית. כמובן, אנחנו נמשיך לתרגל שבוע הבא. בואו נסתכל. בעצם הצגה טריגונומטרית אוניברסלית זה שיטת ההצבה שאנחנו מכירים עם הצבה של T, פשוט פה זה הצבה ספציפית, כן? זו ההצבה. נגדיר את T להיות טנגנס חצי X. פשוט מרוב שזו הצגה מפורסמת, אז יש לה כבר שם, כאילו מרוב שהיא נפוצה. אוקיי, מתי נשתמש בה? כשיש לנו אינטגרלים מגעילים עם טריגונומטריה, שלא ניתנים לפתרון באופן מיידי או על ידי שיטת ההצבה, אוקיי? אז כאשר נקבל אינטגרל עם טריגו, רק טריגו, בלי e ב-x ועניינים, כי אז כבר אנחנו נשקול אולי בחלקים, כאשר מקיימים אינטגרל עם טריגו. וזה לא משחק של כפל חילוק בין פונקציה לנגזרת, אז נעשה אוניברסלית. אוקיי, אני אתן דוגמה. אני רוצה רגע לתת דוגמה לאוניברסלית ולא אוניברסלית. אוקיי? למשל, אם יש לכם אינטגרל של 1 חלקי סינוס x ועוד קוסינוס x dx. מיידי זה לא. אינטגרציה בחלקים, אין לי בכלל פונקציה כפול פונקציה, בטח שלא משתי משפחות שונות, כי שתיהן פה מאותה משפחה, משפחת הטריגו, לא רלוונטי, אינטגרציה בחלקים. שברים חלקיים אנחנו עושים כשיש לי פולינום חלקי פולינום, זה לא המשפחה, לא המשפחה. מה נשאר לי? שיטת ההצבה. ואני גם רואה שיש לי גם פונקציה והנגזרת שלה, כן? סינוס וקוסינוס, הם נגזרת אחת של השנייה, אבל כשאנחנו עושים את זה, אנחנו בציפייה שאחד מהם יתחלף ב-T והשני יצטמצם.
נכון? כי אנחנו רגילים שאחד מהם הופך ל-t, והשני, כאילו, נכון, בהחלפה של ה-dx, אנחנו כאילו מצפים לקבל נגיד קוסינוס x dt נניח, ואז זה יצטמצם. לכם את התבנית של זה, וזה בסדר, כן? זה לא סוף העולם. אז מה שעושים, עושים כאילו כפל מקוצר, כאילו x פחות a, x ועוד a, ומתחילים לעשות שברים חלקיים, עד שבסוף יהיה לכם בתוצאה הסופית לנים. אוקיי? אבל הקטע שיש לזה תבנית, אם אין לכם אותה בדף הנוסחאות, א', אתם לקידום הסטודנט, תתחילו להציף ולבקש שיהיה את התבנית, כי הם מוסיפים אותה, יש שנים שהם מוסיפים אותה. אז אם לא, אנחנו פשוט נפצל את זה לכפל מקוצר, משהו כפול משהו, ונעשה שברים חלקיים. זה לא אמור להיות ארוך, זה אמור להיות די זריז. זאת אומרת שיכולנו לא לעשות השלמה לריבוע, וישר לעשות שברים חלקיים, כי כן יש לזה פתרונות במחשבון, פשוט הם לא שלמים. כאילו זה לא להשתמש בתבנית, אין בעיה. אתם יכולים להשתמש בתבנית. סבבה, אז אפשר או שברים חלקיים או לעשות שימוש בתבנית a בריבוע פחות b בריבוע פחות x בריבוע